מה שומכם? אז כאן בועז נהיה כבר בבית החדש שלאט לאט תופס צורה. אתם תראו יותר ממנו בווידאוים הבאים. כרגע הוא עוד לא רפרזנטטיבי מספיק בשביל שאני אראה לכם אותם. אני כאן כדי לדבר איתכם על השמיים בשבוע הקרוב, בעצם מה שמיני תשיעי ועד ה-16-17 לחודש ככה. על כל מה שקורה במרומים ומשפיע על כולנו, בני ובנות כל המזלות. אז בואו נדבר על הזמן המאוד מיוחד שקורה במרומים. קודם כל השמיני והתשיעי. יש לנו סופר ירח אחד מכמה בשנת 2020, אבל הראשון, ירח קרוב במיוחד לכדור הארץ, הוא בערך, אני חושב, 16%, 22%, לא זוכרת, יותר גדול. ממשהו בדרך כלל, והוא יפהפה, אתמול הסתכלנו עליו ביראה, והאנרגיות בסיאן, זה גם ירח מלא שעומד אל מול רגולוס, אחד מהכוכבים המלכותיים, ובסימן אריה, במזל אריה, שמדבר על אהבה, על הגשמה עצמית, על נתינה מתוך לב, על השתתפות במשחק הזה של החיים, על הצורך לקחת את המנהיגות והיוזמה האישית שלנו מתוך אמונה שאנחנו מביאות משהו מיוחד לעולם, משהו ייחודי לעולם, שיש לנו מה לתרום פה. זה זמן לקחת את אותו אומץ לעלות על הבמה, להבין שהעולם צריך את האור שלכם ושלכם כרגע, שלא סתם אתם נולדתם, לא סתם אתם חלק מהדור הזה שחי בזמן הכי... Can't stress this enough, חשוב, של האנושות. הזמן שיחליט אם הילדים שלנו יחיו כמו כלבות, או שהילדים שלנו ילכו לעידן של זהב. מה שאני ואת, מה שאתה ואני מחליטים, יקבע את זה, ביום יום שלנו. אם אנחנו נצליח לשנות את עצמנו, נצליח לשנות את העולם. That's simple. הירח הזה מבקש מאיתנו הגשמה אישית. הגשמה שהיא רק שלנו. ובשביל שאנחנו נהפוך להיות יותר מאושרים, באיזשהו מקום לנצח את הניצחון הקטן שלנו על המוות, על הכיליון, בעזרת האור. כמו כן רציתי להגיד שב-13 לחודש בשבוע הבא יש סדנה מיוחדת שלי ושל אורנה רבין על נסיגת מרקורי הבאה אלינו לטובה. מי שרוצה כלים פרקטיים איך להתנהל עם המרקורי שלה בזמן הנסיגה הנוכחית ובכלל, סדנה במחיר סמלי של 69 שקל אם אני לא טועה, היא כמעט מלאה ואנחנו רוצים שהיא תהיה מפוצצת. ב-13 לחודש, 3 שעות בערב, בית הלל 18 בתל אביב, מכון לחקר רוחניות. אפשר להתקשר ל-054-770-1538, 054-770-1538, לדבר עם יעל או אורנה, להגיד שהגעתם דרך הסרטונים שלי, ולהירשם לפני שעוזר המקום. הווידאו הפעם בא לדבר על זה שבאותו זמן בשמיים, ביום יומיים אחר כך, יש צמידות בין ונוס, כוכב מערכות היחסים והסיפוק, בעצם מערכת היחסים שיש לנו עם הגוף, עם החומרי, עם בני אדם אחרים, עם כל עולם ומימד החומר. והיא נצמדת אל הפצוע המרפא ולא חירון. כשהזמן הזה קורה במרומים, זה זמן לריפוי של מערכות יחסים. זה זמן של ריפוי מערכת היחסים שלך עם עצמך. זה זמן שכדאי שאנחנו נתיר לעצמנו לגעת בכאבים העמוקים הישנים שלנו באומץ, באהבה, ברכות, בחוכמה, כמו ההורה שמעולם לא היה לנו, שיודע בדיוק או שיודעת בדיוק איך לרפא. היי ההורה הזה עבור עצמך. הזמן הזה אומר, אם לא נישיר מבט
אל אותם כאבים קרמטיים, חירון הוא הכוכב, לפי דעתי, השני הקרמטי ביותר אחרי שבתאי. כלומר, מתמודדים פה עם התנהלויות, התנהגויות, דפוסים, מהוראות, שאנחנו בעצמנו חטאנו, אם אפשר לומר כך, או שגינו, אם אפשר לומר כך, בהתנהלות כזאת, בעבר. אבל אי אפשר לומר לשגות, כי זה היה נכון לאותה רמת התקדמות. כלומר, אז זאת לא הייתה שגיאה, אז זה באמת סיפק את הנחמה ואת ההזנה שזה אולי היה צריך לספק, אבל עם הזמן חלה שחיקה. והדבר הזה הפך להיות פחות מזין, פחות חיובי בחיים שלנו, אבל אנחנו עדיין באותם דפוסים. זה הזמן שבו אנחנו מרפאות ומרפאים את מערכת היחסים שלנו עם עצמנו, עם אחרים, עם החומר. עוזבות מאחור דברים שכבר לא שייכים לנו, דברים שכבר לא קשורים לפריחה שלנו בעתיד, הם לא מביאים את אותו הערך יותר. אנחנו מתירות את עצמנו מהקשרים האלה, משאירות אותם מאחור ביפה, והולכות על הקלות יותר. הולכות קדימה עם פחות, אבל עם פחות ששווה עבורנו הרבה יותר, שהוא הרבה יותר עמוק ומפעים ואמיתי עבורנו ונקי עבורנו. זה השחזה של הלב, וצריך כמובן להיזהר לא להיפגע ולפגוע בעת הזאת, כי זו עת מאוד רגישה. צריך לשמור על הגוף טוב כרגע, לשמור על מערכות היחסים טוב כרגע. כל זה קורה בתלה, שזה מדבר קודם כל על המערכת האישית שלנו יש עם עצמנו. להבין שאם אנחנו לא נטפל בפצע האישי הזה, שום דבר מסביב לא ישתנה. אנחנו נסחוב את עצמנו לכל מקום שלא נלך. העשירי והאחת עשרה, לא ימים טובים לעשות החלטות ארוכות טווח וחשובות. מרקורי יעמוד בצמידות לנפטון, במולות, לירח. אם אפשר לדחות ל-13-14 יותר טוב, לפני שמרקורי נכנס לגמרי לרטרוגייד שלו ב-17-16, בכלל ב-13 להוריד אינטנסיביות, להוריד דרמה, לשמור על זרימה. כי הירח יעשה מרובע קודם ליופיטר, אחר כך לפלוטו ואחר כך לשבתאי, זה קצת אינטנסיבי. וה-16-17, מצד אחד מרס נכנס לגדי, הוא נאצל בגדי, הוא לוקח את כל האנרגיה הילדית והנועזת, ונותן לה קצת שכל וכיוון, וזה טוב, אנחנו נוכל להסליל את עצמנו יותר טוב קדימה עם המאמצים שלנו והכוחות שלנו בזמן הזה, למרות הנסיגה. מרקורי גם נכנס לנסיגה בימים האלה, וכמובן שהרגשות והמחשבות נוטות לפסיביות, נוטות לרצון לחלום ולברוח ולהתענג ולהשתבלל ולנוח. וזה בסדר, קחו קצב יותר איתי. אבל אל תפסיקו לעשות, כי מרס בגדי הזה יעזור לכם ליצור עכשיו בסיס שיכול לשרת אתכם אחר כך. אז אני מקווה שהיה לכם כיף איתי הפעם. כמובן שלייעוצים אישיים, לשיעורים פרטיים ולקבוצות, ניתן לפנות אליי, כל הפרטים בסוף הסרטון. תודה רבה שאתם מאזינים ומאזינות. שתחיו הרבה ותשגשגו. להתראות.